טוב, אז אנחנו רוצות להתחיל. קודם כל אנחנו רוצות להודות לכם שבאתם. כפי שאתן יודעות, אנחנו הולכות לדבר היום על חינוך במזרח ירושלים, הולכות לדבר על התכנים, על חלק מהקשיים, הדינמיקות בין מערכת החינוך לבין התלמידים, לבין ההורים, המורים, ומהם המגבלות והקשיים של חינוך תחת המסגרת של עיריית ירושלים במזרח העיר ותחת הכיבוש. אני אתן קצת מספרים כלליים רק כדי לשים אותנו בקונטקסט של על מה מדובר עליו. מזרח ירושלים, מדובר ב-40% מהתושבים של ירושלים, ספציפית בעניין תלמידים, 38% מהתלמידים שלומדים במערכת החינוך הרשמית והמוכרת בירושלים הם תלמידי מזרח ירושלים. עם זאת, התקציב שחינוך במזרח ירושלים מקבל הוא סביב ה-21% לעומת ה-38% מציבור התלמידים שיש, וזה לא כולל את תקציב הפיתוח. תקציב הפיתוח של מזרח העיר הוא בעיה הרבה יותר גדולה. מאחר שהוא לא מתקיים, כרגע יש מחסור של לפחות 1,400 כיתות לימוד במזרח העיר כדי לאפשר לתלמידים בחינוך הרשמי והמוכר ללמוד. אם היינו רוצים שכל תלמידי מזרח ירושלים יוכלו ללמוד בבתי ספר של העירייה, כלומר כולל אלה שכרגע לומדים בבתי ספר פרטיים, אז היו חסרות למעלה מ-3,000 כיתות לימוד. זה גם נושא שכן הגיע לבג"ץ. בג"ץ קבע שעיריית ירושלים מחויבת לבנות כיתות לימוד, 1,200 מהן. עיריית ירושלים לא עמדה בהתחייבות שלה, ועד שהיא סיימה לבנות את 5 בתי הספר שהיא כן בנתה במשך למעלה מ-5 שנים, הצורך בכיתות לימוד כבר הגיע פחות או יותר לאותו צורך שהוא היה לפני שהתחיל את הבנייה. אז זה ככה מבחינת המחסורים הכלליים. כמובן שכשאנחנו מדברים על חינוך, אנחנו לא מדברים אך ורק על כיתות לימוד או אפילו על מסגרות בתי ספר. חשוב לזכור שמבחינת ילדים במזרח ירושלים, אנחנו מדברים גם על זה שאין פארקים ציבוריים, 2% מהגינות הציבוריות בירושלים נמצאות במזרח ירושלים, פחות מ-13% מהתקציב של עיריית ירושלים למתקני ספורט ודברים כאלה נמצאים במזרח ירושלים, שוב, למרות שמדובר היום בכבר כמעט 40% מאוכלוסיית העיר. ולא פחות חשוב מזה, כשאנחנו מדברים על חינוך, שווה להזכיר גם שמזרח ירושלים כיום זאת האוכלוסייה עם אחוזי הנשירה הגבוהים ביותר בארץ. אנחנו מדברים על 40% מתלמידי מזרח ירושלים שלא מסיימים י"ב. רק לשם השוואה, אנחנו מדברים על בערך 4.2% בשאר הארץ. זו סטטיסטיקה שאפילו לא קרובה לשום דבר אחר, באוכלוסייה הערבית. כמה בירושלים? כמה? אני לא יודעת לגבי מערב ירושלים. כמה במזרח? יש 40% נשירה עד י"ב במזרח ירושלים. בשאר הארץ יש 4.2%, בציבור הערבי בשאר הארץ יש 6% נשירה, כך או כך זה באמת מספרים לגמרי שונים. וביסודי? חלק ממה שננסה להבין, אין לי כרגע את כל הפרטים, רציתי רק קצת להבין אנקדוטות. מי שמעניין אותה, יש דוחות של עיר עמים על מצב החינוך במזרח ירושלים עם פירוט ממש של פר שנה, גם כמה כיתות לימוד חסרות, גם מה אחוזי הנשירה, כמה תקציב יש למניעת נשירה. לצורך העניין, יועצים חינוכיים במזרח ירושלים, יש יועץ חינוכי על כל 2,000 תלמידים, במערב ירושלים יש פי 12 מזה. אז יש הרבה מאוד אנקדוטות כאלה, אני לא אמנה את כולם, מי שמעניין אותה באמת שווה להסתכל באתר של עיר עמים. אבל חלק גדול ממה שנדבר עליו היום זה פחות המספרים ויותר מה זה אומר על החינוך, על התוכנית לימודים, על המסרים שעוברים לתלמידים וקצת על הדינמיקות האלה. אז יש לנו 3 פאנליסטים. הראשונה שתדבר, אני חושבת שאני אציג אותם כל אחד לפני שהם ידברו. אז הראשונה שתדבר זאת סמירה עליאן, היא חוקרת באוניברסיטה העברית של תוכניות לימוד, של ספרי לימוד, ועכשיו חוקרת את העניין של ספרי לימוד במזרח ירושלים. אז יעביר את המיקרופון. רציתי קצת לספר מאיפה בא הרעיון של לחקור את מזרח ירושלים. אני סוציולוגית של החינוך, מלמדת באוניברסיטה העברית, אבל 8 שנים שהייתי בחו"ל במרכז לחקר ספרי לימוד בעולם הערבי, במזרח תיכון. ומזרח ירושלים זה לא הייתה סוגיה שמעניינת את ארצות אירופה, אלא פלסטין. אז התחלתי לחקור את הספרי לימוד של הפלסטינים. ומשם, כשהגעתי לישראל והתחלתי ללמד באוניברסיטה העברית ונכנסתי לפה לעניין של מזרח ירושלים,
מ-2009 אני חוקרת את זה, התחלתי עם פרופסור גד יאיר לחקור את העניין של הגדר, איך הוא משפיע על החינוך במזרח ירושלים, התחלנו לחקור את כל העניינים האלה ולפרסם. לאט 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 התגלגלתי איך זה יכול להיות שספרי לימוד של הרשות הפלסטינית נמצאים עדיין תחת חסותו של מנחי, אבל הם עוברים בבתי ספר במזרח ירושלים. וזו הסוגיה שאני הולכת להציג אותה פה. עכשיו, שסהר, ואני מודה לה, התחילה לדבר, אני מפרסמת ספר על מזרח ירושלים, תאכלו לי שזה יצא בשנה הבאה, זה על Education in East Jerusalem, Struggle and Political Power, אני מדברת על שתי כוחות שבאמת שולטים בחינוך במזרח ירושלים. ואני מדברת על שני, על הכשל המדיני, אבל גם על הכשל הפנימי של האוכלוסייה עצמה. אבל יש פה שני נציגים במזרח ירושלים, שאני חושבת שעניין הכשלים הפנימיים, אני לא אחזיק אותם בגלל שהתבקשתי דרך סהר לדבר רק על תוכניות הלימודים. ולכן אני רוצה לדבר, אני הבאתי גם דוגמאות למחיש את העניין, ולתת לכם קצת כזה מה חווה תלמיד במזרח ירושלים, שהוא לומד את ההיסטוריה של הרשות הפלסטינית. קצת אני אתן לכם רקע, לא על המחקר שלי, בגלל שאני לא אדבר על כל המחקרים של, שחוזרים על עצמם מבחינת הכשלים שעוברים במזרח ירושלים, אבל כמו שאמרה סהר, יש במזרח, יש שלושה כשלים שהחינוך במזרח ירושלים סובלת מהם, כשלים עיקריים. הכשל הראשון שאני תמיד מדברת עליו זה באמת הצפיפות. חוסר בכיתות. עכשיו אני לא הולכת לדבר מספרים, באמת צער עברה, גם אלי כהן דן בזה, אני כותבת על זה, המון כותבים על זה, כמה יש, כמה חדרי לימוד חסר במזרח ירושלים וזה, גם האגודה לזכויות האזרח מדברת על זה. אני הולכת לדבר על, ולא, הקשר השני, קודם כל הראשון זה הצפיפות, השני זה הנשירה באמת. עכשיו, על זה, דיברת על הנשירה, אני הולכת להגיד לך שאחוז הנשירה במזרח ירושלים, לפי המחקר שלי, הוא 13% מסך התלמידים במזרח ירושלים, ביחס ל-1% במזרח העיר. עכשיו, אם תגידי לי איזה תוכניות... במערב העיר. במערב העיר, סליחה, כן. עכשיו, כשבדקתי, זה הקשר השני, שאני גם לא הולכת להרחיב, אם ירחיבו על זה, אם תשאלו אותי אחר כך, יש לי תשובה. אני באתי לדבר על הקשר השלישי, זה החשוב, זה תוכנית הלימודים, כן? עכשיו, אם אני מדברת על תוכנית הלימודים, אני קצת אתן רקע היסטורי. עד אלף, אם תדעו, הקבוצה הפלסטינית, או הפלסטינית בכלל, אחרי 48, התחלקו בעצם לארבעה קבוצות. אז יש את הקבוצה של הערבים שמחזיקים את האזרחות הישראלית, כן, הפלסטינים הישראלים, יש את הקבוצה שאני לא מדברת עליה, יש את הקבוצה השנייה שזה מזרח ירושלים, שהם תושבים ולא אזרחים, ויש את הקבוצה השלישית שמדובר עליה בשטחים והרשות הפלסטינית ורזה, ויש את הקבוצה הרביעית שזה הפליטים בחול, שאני לא אחרת. אני הולכת לדבר על קבוצה אחת, שזה מזרח ירושלים, שהם תושבים ולא אזרחים. עכשיו, אני מקווה שכן אתם יודעים, אני לא הולכת להסביר על זה, אבל תושב, אתם יודעים מה ההבדל בינו לבין הסטטוס של אזרח. אזרחים במזרח ירושלים, כל האזרחים הערבים בתוך משרד החינוך של משרד החינוך ועיריית ירושלים אחראים על כל בית הספר שנמצאים בירושלים. עכשיו, מנחי ומשרד החינוך יש להם חלוקה, חלק אחראי על היסודי, חלק אחראי על חטיבת ביניים והתיכון. עכשיו, החלוקה הזאת היא לא משפיעה על תוכניות הלימודים. מה שהיה, שמ-1948 עד 1967, האוכלוסייה שהייתה בתוך גבולות הקו הירוק, בתוך מדינת ישראל, זה הייתה ערבים שמחזיקים את האזרחות הישראלית, ולכן הם לומדים את התוכנית הלימודים הישראלית נטו. אני חוקרת אותה, זה ספרים שהם, חלקם הגדול בהיסטוריה מתורגמים לערבית, והאזרח הערבי הישראלי לומד תוכנית ישראלית. אני לא מדברת על הקבוצה הזאת, אני מדברת על הקבוצה של מ-1967,
החינוך במזרח ירושלים היה מחולק ככה, שחלק מהספרים עד 1994, הסכמי אוסלו, הם היו ב-West Bank, שזה האגדה המערבית, לספרים ירדנים, והצד בעזה הם השתמשו בספרים מצרים. זאת אומרת, לפי מי ששלט באזור, הם השתמשו בספרים שהיו באזור. עכשיו, אם אנחנו מדברים על השטחים, ורזה הם השתמשו בספרי לימוד של, של ירדנים ומצרים. עכשיו, ב-1994, שהיה הסכמי אוסלו, מה שהוחלט שכל העניין של החינוך יעבור לרשות הפלסטינית, כחלק מה... רשות הפלסטינית לקחה על עצמה את החינוך, ואז מ-1994 עד 2000, התקופה הזאת נקראת תקופת המעבר. היא לא תקופה שבאמת היה ספרים, ספרים פלסטינים, אלא הם היו ספרים שהם בתקופת המעבר, זה קראו לתקופת המעבר. איך זה יכול להיות? חבל שאין לי מצגת פה, הייתי מראה לכם. היה בכל ספר שאתם הייתם פותחים אותו, בקבר, בדף השער של הספר, יש חתימה שמאושרת על ידי מדינת, מדינת ירדן או מדינת ישראל, שהם מאשרים לרשות, לרשות הפלסטינית להשתמש בספרים שלהם. עכשיו, הספרים האלה נשארו עד שנת 2000. בשנת 2000 הרשות הפלסטינית השתמשה בהם. עכשיו, כל דבר שאני שואלת את הרשות הפלסטינית על ספרים לפני 2000, יגידו, אה, התכנים האלה לא באחריותנו, התכנים האלה באחריותה של ירדן או מצרים. אנחנו רק לקחנו את הספרים האלה על מנת שאנחנו נשתמש בהם, על מנת שנבנה, עד שנבנה את הספרים שלנו. משנת 2000 עד שנת 2008, הרשות הפלסטינית התחילה לבנות לה את הספרים שלה. הספרים שלה שבנו אותם, והקימו אותם בהיסטוריה, באזרחות, בכל המקצועות, בתהליך הדרגתי. עד 2008-2009 הם סיימו את התהליך של בניית ספרי לימוד. עכשיו, מי שיושב בוועדה הזאת זה אנשים מתוך הרשות הפלסטינית, זה מורים, אנשי אקדמיה ואנשים מהעולם הערבי, חלקם מירדן, ויש את ה-World Bank, נציגים של ה-World Bank שהם מממנים את הספרים האלה. עכשיו, הם יושבים בוועדה עליה וכותבים את התכנים. עכשיו, מהיום שהספרים האלה התחילו, הם כן מועברים ברשות הפלסטינית, הם מועברים ברזה, הם מועברים במזרח ירושלים. איך זה יכול להיות שמזרח ירושלים נמצאים? מדינת ישראל ב-1967, היא החליטה שזה לא מתאים. אנחנו כבר נמצאים בירושלים, אנחנו צריכים לקחת את הספרים האלה לידינו. התחילו בתהליכים, במספר שלבים. השלב הראשון היה, ואני הולכת פה נגיד לכם, שהניסיון הראשון זה התחיל ממש ב-1967. בשלב הראשון שמדינה, זה השלב הזה שאני מדברת עליו, מה שהחליטו מדינת ישראל שתעשה, אוקיי, כמו שעשינו ב-1948, ללמד את האוכלוסייה הערבית, את הספרים הישראלים תחת החסות של משרד החינוך, אנחנו ניקח את הספרים האלה ונעביר אותם גם במזרח ירושלים. הניסיון הזה כשל. למה זה כשל? בגלל שיש מספר בתי ספר במזרח ירושלים שהם גם שייכים לרשות הפלסטינית, כמו בתי ספר לוואקף אסלאמי, שהם בתי ספר שהם לא ממש בחסותה של מדינת ישראל, רק מבחינת הפרופרטי, איפה שהם קיימים. אבל כל הארגון של הבית ספר לא. אז ההתנגדות הזאת באה מצד התושבים, והתושבים לא הסכימו ב-1967 ואמרו, אם אנחנו נרשה לתלמידים שלנו ללמוד את הספרים של מדינת ישראל, הנה תראו מה קרה לערבים ישראלים. הם לא למדו שום דבר על עצמם, הם לא יודעים שהם פלסטינים, הם לא יודעים מה הזהות שלהם, ולכן אנחנו לא מסכימים. מה שהיה היה חרם, הם לא שלחו את הילדים שלהם לבית ספר, ואז מי שקיבל אותם בתי ספר אל וקף. אז היה לו מעמד מאוד חזק, היה עדיין מימון מירדן, זה קצת היסטוריה שאני לא אכנס, אבל מי שישאל אני, ואז היה לו מעמד שאפשר לשלוח את הילדים שלנו. הניסיון השני שעיריית ירושלים החליטה לעשות אותו, זה היה בשנות ה-70. ב-1972 זה היה ניסיון שני עם מתי פלד,
שהוא בא, גייס ועדה ואמר זה לא ייתכן, אנחנו בירושלים, זה בירושלים המאוחדת במרכאות, ואז התלמידים לומדים שם עדיין את התוכנית הירדנית, אז קראו לה. ואיך זה יכול להיות? אנחנו רוצים שהם ילמדו משהו על מדינת ישראל וזה. אז הניסיון השני שלו גם קשל. קשל בגלל שהאוכלוסייה במזרח ירושלים, הם לא הסכימו לקבל את הספרים שלו. אז מה הוא עשה? הוא הציע עוד הצעה. ההצעה השנייה שלו הייתה שאנחנו עושים שילוב. שילוב שאנחנו משאירים את התוכנית הירדנית, אבל אנחנו בתמורה גם נותנים להם את התוכנית הישראלית. ואז נותנים להם של שילוב, שתי התוכניות ביחד, והתלמידים מחליטים אם כן הם רוצים ללמוד את התוכנית הפלסטינית או התוכנית הישראלית. עכשיו, וקצת זה דומה למה שקורה בכפר בית צפפה. למי שמכיר, אני מבית צפפה, באותו בית ספר, הוא היה מחולק בגלל הקו הירוק, אז היה מחולק לשני חלקים, כל התושבים שהיו ב-48 לומדים את התוכנית הישראלית, את הבגרות, וכל התושבים שהיו ב-67 לומדים את התאוג'יני. ואז הוא אמר, אנחנו גם נאפשר את זה גם במזרח ירושלים. אם זה שם עבד, אז הוא יעבוד שם. אני מסיימת עוד שתי דקות, אני אתן להם רק, אני אסיים בשתי דקות, בגלל שיעברו לי נפסיק, אז הכישלון השלישי, אני יכולה לדבר על זה שעות, אבל לא, אז אני לא אמשיך על הכישלון למה ואיך ומה עשו, זה מעניין מאוד, אני אתן לכם לקרוא את הספר, אבל לפני שנתיים, החליטה עיריית ירושלים ברשותו של קילי לא להתייאש וללכת על עוד ניסיון, וזה הניסיון הרביעי שלה, שזה התחיל ב-2012-2013. הניסיון הזה להכניס בחמישה בתי ספר את התוכנית הישראלית, ואז לפי הראיונות שלי, אני ראיינתי כל המנהלים כמעט במזרח ירושלים. עכשיו, בתמורה, אתם מכניסים את התוכנית הישראלית, סליחה, למה? בגלל שיקול אחד, קודם כל יש לכם ילדים שרוצים ללמוד באוניברסיטה העברית, במוסדות ישראליות, אז עדיף שהם ילמדו בתוכנית הבגרות, אז למה? שתיים, אם אתם כן תיכנסו לתוכנית הזאת, אתם תקבלו 50,000 שקל. שלוש, ויש הטבות לילדים שלכם, ואז תיכנסו. עכשיו, מנהלים, צהר תדבר על זה, הם לא יגידו את זה. הם בבלבול, בלחץ בין התושבים, שהם לא רוצים את התוכנית הישראלית, ובין מנחי ועיריית ירושלים וכל הטובות שהיא מציעה, ובאיזשהו שלב גם לקדם את הילדים שלהם להיכנס לאוניברסיטאות ישראליות, בגלל שבזמן האחרון יש אחוז לא קטן של סטודנטים ממזרח ירושלים באים גם לאוניברסיטה העברית, גם למכללת דוד ילין ולמכללות ולזה ישראליות. הניסיון הזה עדיין הוא התחיל, עדיין אנחנו לא רואים, אני לא רואה לפי הרעיונות שבאמת זה, מדברים על זה בכיף, עדיין מפחדים לדבר על זה, חמישה בתי ספר שכן התחילו לעשות את זה לפני שנתיים, הם ממשיכים לעשות את זה, לכין גם בתוך הבית ספר את התוכנית הישראלית ואת התוכנית הפלסטינית ביחד, ושניהם ביחד. רציתי רק להמחיש לכם במשהו. אני חשבתי שבאמת יש כוח לרשות הפלסטינית, וזה אני לא הולכת לוותר, אפילו שעת, תתני לי שתי דקות. עכשיו, מה שאני בודקת, את הצנזורה. מה קורה, למה הספרים האלה נכנסים? אני רוצה שסהר תעזור לי וגם לראות לכם רק דוגמה קטנה. תלמיד, תחזיק את זה סהר, אני רוצה שתראו רק את זה. זה חלק ממה שאני חוקרת עכשיו, איך מצנזרים. זה אותו ספר. סהר היא הפלסטינית במקרה הזה ואני מזרח ירושלים. עכשיו, אני בודקת למה מרשים לספרים האלה להיכנס במזרח ירושלים, אם בכלל הם מוציאים בהם את הצנזורשיפ, את כל העניין שהוא לא מתאים למדינת ישראל, ועדיין היא עושה. אז מה שקורה, אם תשימו לב, זה קשה לרחוקים, יש פה את ה... קודם כל, כשמדברים על ספר לימוד, מדברים על ספר שהוא מאושר על ידי הרשות הפלסטינית. ואז על בנת שאני ידע שזה לא כל הספרים האלה שכותבים עליהם באמריקה או בארצות הברית, ואומרים ספרי לימוד הפלסטינים מסיתים על מדינת ישראל, לא מכירים בקיום שלה וזה, והמחקר שלי מוכיח דברים אחרים לגמרי, ואני בודקת ספרי לימוד. על מנת לדעת, צריך לדעת פה שיש את החותמת של משרד החינוך, כן? ואת הדגל של פלסטין. הכתוב פה בערבית, עוזרת תרבות תעלים על פלסטיני, זה משרד החינוך הפלסטיני. אם תשימו לב שהוא בא לישראל, נכנס, כבר הסמל הזה הוא איננו, כן? אין את ה... להגיש את זה
ישראל עובדת. ישראל, זה במזרח ירושלים, זה הצנזורה. אז כאן ישראל מוציאה את הדגל ואת דולת פלסטין, את מדינת פלסטין. אם אני פותחת את העמוד הראשון, תשימו לב הצבעים. הצבע כבר של אותו ספר, הצבע פה כחול, אבל הצבע פה הוא אדום. זה הדגל שלהם, זה הדגל שלנו. עכשיו, אני רק רוצה להמחיש בגלל הזמן, אם אני אעבור לעמוד 50, כן? עכשיו, אני רציתי שתראו רק את זה. עכשיו, סהר היא הפלסטינית במקרה הזה, ואני מזרח ירושלים. תראו כמה מכובד בתור מזרח ירושלים, זה חלק מהחילוב. עכשיו, כאן כתוב, قضايا عربيه معاصره زي سوقيات عربيات حداشه كان مودرنيات اخشاب ام انا بوتاحت تفتحي سهر اخشاب יש بو דרך אגב אני יכולה להגיד לכם מה צנזר اخشاب יש بو سهر לומדת בתור תלמיד פלסטיני על המקרא הפלסטיני אבל אני לומדת גם כן אני לומדת גם כן אבל מה ישמעו לי את המספר פה יש את המספר יש את המספר של העמוד סהר תמשיכי זה לפתח את הדמיון. ויש כתב, זה בדיוק הדפים, white pages, שאני קוראת להם במאמר שלי. אז אני ממשיכה, ואז אני שואלת את מנחי, למה השאירו את הדפים האלה? שיוציאו אותם, כן? אז זה דוגמה שחינות במזרח ירושלים. תודה רבה, סמירה. סמירה הזכירה לי שאחד הדברים ששכחתי להגיד בהתחלה זה כשהרגענו את הכנס הזה, את הפאנל הזה, מאוד ניסינו לחשוב על מי אנחנו רוצים שיהיו, איזה קולות אנחנו רוצים שיהיו, וכמובן שאחד הדברים הראשונים שחשבנו להם, אנחנו רוצים מחנכים ממזרח ירושלים, מנהלות, מורות, אנשי חינוך במזרח ירושלים, והתחלנו לפנות. ופנינו לארבעה מנהלים ומנהלות, סגנים וסגנות מנהלים, מורות, פנינו ליותר מ-20 אנשות חינוך במזרח ירושלים, כולם ללא יוצא מן הכלל אמרו, וואו, זה ממש חשוב, אנחנו ממש נשמח, כבר היינו רוצות לדבר על זה, אבל אנחנו מפחדות. אבל מה? אנחנו מפחדות. רוב המורים, בגלל שהם בתוך המערכת, ובעיקר מנהלים, פחדו שזה יפגע או בתקציבים של בתי הספר או בהם אישית ובקריירות שלהם. אנשים ממש ממש מפחדים לדבר על זה, כי יש המון המון שיטה של מנחיל, ובתקווה פועד וחתן בהמשך ידברו קצת יותר על איך זה נראה. אז עכשיו אנחנו נשמע מפועד אבו חמד מסובחר. פועד היה מעורב בוועדה מייעצת לחינוך בסובחר. הוא יוכל להגיד לנו יותר גם מהפרספקטיבה הזאת. אז אני מגיע אתכם שהדבסת הספרים האלה על ידי עיריית ירושלים עולה בתקציב כמה מיליוני שקלים, וזה הולך לזבל, כי אנחנו כבעדי הורים קיבלנו את הספרים האמיתיים בחינם, והעברנו אותם לירושלים, ובהם למדו התלמידים, וחלק כמובן מבתי הספר שהמנהלים שיתפו פעולה, ואז הספרים האלה נשארו לעשות בהם תורמוס וכל מיני דברים של זאטר ודברים אחרים. אז אני ניסיתי, אמרו לי כל הזמן שאחד הבעיות זה שהבעיות שלכם, אתם הפלסטינים לא מאורגנים, אתם לא יודעים לעבוד וצריך לעבוד מול עיריית ירושלים. אז אני לקחתי יוזמה בתוך השכונה של צור בהר, שכונה, כאילו אפשר לחשוב שזה שכונה, זה 20,000 תושבים, ג'בל מוכבר, שכונה, זה 30,000 תושבים, שזה יכול להיות עיר בתוך ישראל. אז 20,000 תושבים ש-167 לא נסלל כביש, רוב השכונה ללא ביוב עד היום, בעיות של התושבות, חוסר ביטחון, תוכנית מתאר עד היום אין, בתי ספר נבנו שניים לאחרונה, שהם עונות יותר על הצורך של כל מזרח ירושלים כבתי ספר אזוריים שמסיעים להם תלמידים מכל מזרח ירושלים. לכן יש לנו 5 בתי ספר של הוואקף בתוך צור בהר, שהם בתי ספר שייכות לרשות הפלסטינית. וכמובן אם אני אכניס אתכם לתוך הבתי ספר האלה, אתם פשוט תבכו, כי התנאים מאוד קשים, כאילו לא יעלה על הדעת שילדים במזרח ירושלים לומדים בתוך מערה ובתוך מטבח שאין לו מקום להתאוורר,
ואם חס וחלילה יש שם איזושהי שריפה או רעידת אדמה, כולם עכשיו מתאמנים, שתי תלמידות בכיתה א' לא יכולות לעבור בחדר המדרגות שנמצא בתוך השכונה. אז האם כל זה ביחד משפיע על רמת החינוך? זה שאלה. ואני חושב שכולנו יודעים מה התשובה. אז אני לקחתי יוזמה, ותושבים במזרח ירושלים בכלל, ובשכונה שלי בפרט, מאוד רוצים להתקדם בחינוך. אני לא מכיר הורי אחד שרוצה לזרוק את הבן שלו לתוך הרחוב. רק התנאים הם קשים עד בלתי אפשריים. אני גדלתי בבית ספר עירוני, והעברית שלי החלה בבית ספר עירוני, ואנחנו למדנו לפי התוכנית הירדנית והפלסטינית, וכל המצג עכשיו לראות כי היא תוכנית מפגרת. אגב, המדען הראשי לישראל בימים אלה הוא בן דוד שלי, כי המדענית הראשית לישראל נסעה לחול והוא תואר המדען הראשי, והוא תואר בוגר התוכנית הלימודית הירדנית. אז אנחנו מאוד גאים בנושא של החינוך ומאוד רוצים להתקדם בחינוך. אני אספתי 11 חברים שכולם מנהלי בית הספר לעבר ואנשים מאוד מכובדים כדי לעבוד על החינוך, ואמרנו לפני שאנחנו פונים לקרנות ולפני שאנחנו בונים לרשויות, אנחנו רוצים קודם כל להתארגן. אנחנו עשינו עמותה ורשמנו תקדים בתוך ישראל ועשינו בחירות בתוך השכונה, וקמה לשכונה ועמותה מאוד חזקה, ואנחנו אמרנו, אנחנו מקבלים שקל אחד מחוץ לשכונה, יש לנו אנשי עסקים ואנחנו רוצים לבנות את עצמנו, הקמנו קרן לתמיכה בתלמידים העניים, הקמנו מרכז למחזור ואיכות הסביבה, הקמנו מרכז לחינוך מתמשך, ואז החלטנו לעשות את הקשר עם עיריית ירושלים, לראות איך אנחנו ביחד. אנחנו אמרנו להם, צריך להגיע, גם אתם וכולנו צריכים להגיע למחשבה שאין מה לעשות. ברור לנו שיש איזה קונפליקט פוליטי ויש בעיה פוליטית בירושלים, וזה בסופו של דבר חייב להיפטר, ובלי לפתור את בעיית ירושלים אין שלום, זה ברור. אבל אני אומר, עד אז יש אנשים שחיים ויש גדר שקטעה אותנו מההמשך הטבעי שלנו, ואנשים נרצה או לא נרצה חיים ביחד. ואנחנו צריכים, היהודים צריכים להגיע למסקנה, חינוך טוב לתושבי צור באהר הוא חינוך טוב גם לנו. ואני חושב שזה הומחש יפה מאוד בכל האירועים שאנחנו עוברים, שרוב העצורים הפלסטינים הם ילדים מתחת לגיל 16. עכשיו, אני לא מעלים את הבעיה הפוליטית ואני לא מתעלם ממנה, אבל אני אומר שהמערכת חינוך לא נותנת שום תקווה, אלא היא נותנת ייאוש. הבית ספר הכי גדול במזרח התיכון שנבנה בצור באהר הוא פשוט חממה של אלימות ושל תסכול. זה בית ספר של עיריית ירושלים, לעומת בית הספר של הווקף, שהם בית ספר, למרות התנאים הקשים שהזכרתי, שהם בית ספר טובים ומצוינים, ואם אני רוצה לשלוח את הילדים שלי כדי לחנך אותם, אני לא שלח אותם לבית ספר עירוני. וזה לא היה מצב בעבר, וכמובן אני מכליל, יש כמה בתי ספר שהם טובים, אבל הרוב זה המצב, ותכף אני אגיד למה. אז ההחלטה ללכת ולעבוד עם עיריית ירושלים ולהגיד להם, בואו, אתם שותפים, אנחנו צריכים להיות שהמטרה שלנו אחד, ואנחנו צריכים שאנחנו נקדם את החינוך ביחד. זה לא הייתה החלטה קלה מבחינת התושבים, עם הלחץ של המצב הביטחוני והפוליטי והרשות הפלסטינית וכל הארגונים שיש לך בתוך הקהילה וכל האינטרסנטים שיש שם וכל השוחד שיש בעיית ירושלים שמכירים לכל מיני תושבים וחברות הסעות וכל מיני דברים מהסוג הזה. אבל עם זאת, אנחנו הלכנו לעיריית ירושלים ואמרנו, בואו נבנה תוכנית ביחד. הפעם הראשונה הגיעה, זה היה בתחילת הקדנציה הראשונה של ראש העיר ניר ברקת, וזה מזכיר לי... זה בסדר? אין בעיה. לא, זה בסדר גמור. וזה מזכיר לי שיר למשורר הפלסטיני אחמד מטר. המשורר הפלסטיני אחמד מטר כתב סיפור מאוד יפה על איזשהו מלך, שהוא כנראה דיקטטור, לא כנראה, הוא דיקטטור, והוא החליט, וכמובן התנאים של העם הם מאוד קשים, ואין להם אוכל ואין להם כלום, והוא החליט פעם אחד לרדת לרחוב, הוא ירד לרחוב והתחיל לשאול את העם שלו, מה אתם חושבים, ממה אתם סובלים? אז קם לו אהבל אחד, כמובן אף אחד לא דיבר, אבל קם אהבל אחד בשם חסן, וחסן אמר למלך, אנחנו אדוני סובלים, איפה הלחם והלבן, איפה הכסף, איפה ואמר לו המלך,
אוי, אתם כל כך סובלים, כאב לי הלב. המלך נעלם. בעוד שנה החליט המלך לרדת לרחוב עוד פעם. ושהמלך ירד עוד פעם לרחוב, אז שאל אותם והם פחדו לדבר, וקם לו עוד אהבל אחד, ואמר לו, איפה הכסף ואיפה העבודה, ואיפה הלחם והלבן, ואיפה חברי חסן, נעלם. ולמה אני אומר את זה? כי זה מזכיר לי את ראש העיר ירושלים ניר ברקת ביום הראשון שבא לצור בער. ושהתחלתי ככה, כאב לי הלב, ולגיד לו שילדים אין להם מקום לשחק. אני אומר לו, בניתם בית ספר יפה. והבית ספר הזה גדירות עד השמיים. אני לא מבין למה גדירות, תוריד את הגדירות, אין לך מקום שהילדים ישחקו. תן לילדים, במקום שהם ברחוב, שישחקו. תביא לך איזה מישהו, אתה יודע מה, בהתנדבות אנחנו מוכנים לשים פה מישהו שיתן להם לשחק כדורגל. הוא אומר, זה המצב, דפק על השולחן. ואמר, ממחר זה ייפטר. אנחנו 8 שנים, 9 שנים אחרי האירוע הזה, זה לא נפטר. עד היום ילדים קופצים אל המגרש של הכדורגל, נפצעים, ובאים אליי, אני עובד גם בקופת חולים כדי לטפל בהם, וזה אירוע שכיח. לא התקדם, אני הלכתי עם עיריית ירושלים, תמיד אמרו, אתם אל תעבדו עם השמאלנים, ואל תעבדו עם מרץ, וזה רק מקלקלים אתכם, וזה רק לוקחים את זה לפוליטיקה, תעבודו לבד. אז אני אמרתי, אני עובד אתכם לבד, ואני עובד אתכם בגב העיניים, ואני מדבר עברית טוב, ואני מבין, ואני גם איש עסקים בשכונה, ואני יכול להביא לכם כסף. בואו נעבוד ביחד בשותפות, המטרה בסופו של דבר שלנו היא אחד, ואני הלכתי ממוצא לעיריית ירושלים 3 ישיבות בשבוע, חוץ מסדנאות, חוץ מביקורים וכיבודים, כאן ולכאן. אני מבטיח לכם, אחרי שמונה שנות עבודה איתם, אני לא התקדמתי מטר, אלא חזרתי אחורה, ובסופו של דבר, לפני שנתיים, לאחר, זה התפרסם בעיתונות, זה לא סוד, לאחר שבאמת קצה נפשי, ובאתי לעירייה עם מבחן רמה לכיתה י' במתמטיקה, 100 תלמידים ניגשו ל5 שאלות ברמה של באמת כיתה ה', 2+3 ושבר קל וכל מיני דברים, 93% מהילדים נכשלו בבית ספר אבן רושד, הבית ספר הכי מוצלח. תיכנסו לדף של ניר ברקת מלפני כמה ימים, הוא היה שם בביקור והוא משפח את הלימודים הממוחשבים בבית הספר. כמובן אנחנו מכירים את כל הדאווינים וההצגה שמביאים שני סטודנטים, מזכירים אותם איזשהו מקום, והמנהל רוצה לראות טוב, ומנחה רוצה לראות טוב, והכל שקר, וזה חממות של תסכול ואלימות. אני לא התקדמתי מטר, ובסופו של דבר הם הפכו את זה בעיריית ירושלים שאני צריך להדיח את המנהל, והמנהל במקרה הוא תושב השכונה, ומי שהעביר את האינפורמציה זה מנחי, כי אני עבדתי בצורה של שמתי אותם כל הזמן בפינה, והגיע הזמן לחסר אותי, ואני באמת חוסלתי, ואני הגעתי לקץ דרכי בעבודה הציבורית. אז ככה מתנהלת העיר לצערי הרב. אני באתי לכאן אחרי הרבה זמן שלא הופעתי, אבל אני נותן חשיבות מאוד אדירה. אם אנחנו מגיעים כולנו למסקנה, דווקא התושבים היהודים במערב העיר, ולא משנה מה המוצא הפוליטי שלהם, לפי דעתי הגיע הזמן לדפוק על השולחן, כדי שהשכנים שלהם מעבר לפינה יקבלו חינוך טוב, שהילדים בבית הספר יהיה להם תקווה במערכת החינוך. אנחנו רוצים דווקא אנחנו רוצים שהילדים שלנו ילמדו עברית, ודווקא בבית הספר של הכנסייה ובבית הספר האסלאמיים לומדים עברית טוב, ודווקא בבית הספר העירוני שיש 4 שיעורים בשבוע לא לומדים טוב. כי למה? מה מונחל מלמעלה? שזה כמו אומנות, יעני כאילו גם האומנות יעני לא משהו חשוב, זה לא נכנס לציון הכולל, בואו נשחק ביחד בתוך הזה, וככה זה מוקרן. אין כמובן שום שותפות עם התושבים. לפגוש את מנהלת מנחי מזרח ירושלים, אני הבן אדם הכי מתוקשר עם ראש העיר ועם כל העולם, ואני גם באוניברסיטה העברית, לקח לי בממוצע 3-4 חודשים לפגוש אותה, הגעתי לראש העיר ולמנכ"ל העירייה ולכל האנשים שצריך, וכולם דפקו על השולחן וכולם אמרו שהדברים השתנו, ושום דבר לא השתנה. לפי דעתי, קבוצה אזרחית יהודית שתקום לה ותתחיל להתארגן ותתחיל לאסוף מומחים ותתחיל לשמוע את התושבים ותתחיל לסנגר את התושבים, זה יכול להיות הכיוון הכי יעיל. תודה רבה לכם. תודה רבה פואד.
אז הדובר הבא שלנו, חתם חורס, הוא היה הדובר של ועדי העובדים, סליחה, ועדי המורים, איגוד ועדי המורים במזרח ירושלים, הוא עדיין מייעץ חינוכי להם, אז... אני אתחיל, אני כמזרח ירושלים מוכרת או יודעת על פי אמנת ג'נבה הרביעית שהיא עכשיו היא כחבל כבוש, הוא חלק מהשטחים הכבושים מ-67 ועל פי האמנה הזו, אמנת ג'נבה הרביעית, הכובש הוא, וכאן ישראל, היא חתומה על האמנה הזו שהיא חייבת לתת מענה מענה חיים הולמים לתושבים שמתחת לכוח שלה, בכוח הכיבוש. ומפה זה מגיע העניין של החינוך. אנחנו מדברים על העניין של החינוך. החברים שלי דיברו הרבה, וממש דיברו דברים מעניינים, ודברים שאני לא... גם חידשו לי אינפורמציה. אני עבדתי בסוגיית החינוך לא הייתה מעניין אותי עד שנולדה לי ילדה, נולדה ילדה ואחר כך בן, והתחלתי להבין מה קורה בעולם החינוך. למה? אם אני צריך חינוך טוב, אני צריך לשלם המון כסף. לתאר לעצמכם, במזרח ירושלים יש 94,000 תלמידים, זה אוכלוסייה מאוד צעירה. במזרח ירושלים יש חמש מטריות חינוך, לא רק של ישראל, יש של הרשות הפלסטינית, יש של האום, יש של החינוך המיוחד, זה החינוך המיוחד, חינוך פרטי, סליחה, המיוחד זה מתחת למטריה של העירייה, ויש את החינוך שאנחנו קוראים לו עכשיו, זה של קבלן משנה. מה זה קבלן משנה? זה עקב שם בעשית סמירה, הייתה החלטת בגץ, ועל פי החלטת בגץ, העירייה הייתה צריכה לתת מענה הולם לכל החסרונות בעניין החינוך, אז הדרך הקצרה שעשתה המערכת, זה הביאה הקבלנים, התחיל לסקור כל מיני בניינים, כל מיני מוסדות, כל מיני מרתפים, כל מיני מוסכים, ולהפוך אותם לבתי ספר, ובנוסף, בלי בקרה, בלי ביקורת. ואחד מהבתי ספר האלה הגיע שר במדינת ישראל ובא לחגוג על איזה מעבדה שהוא צריך לפתוח שם ולחגוג פתיחת המעבדה. השר הגיע, עשה את החגיגה, אבל לא ביקר במעבדה. למה? כי אין מעבדה. אבל הכסף כן זרם למערכת הזו. במערכות שהם מחוץ למערכת הישראלית, חוץ מהפלסטינאית ואונורווה, שזה בממוצע 22% מהאחוז הכולל, המערכת משקיעה 130 מיליון שקל בשנה, זה חוץ מהמערכת שלה שזה 0.5 מיליארד שקל. ולא ברור מה שאתה אומר. סליחה? ומי משקיע? לא ברור. לא, מעבירים לבתי ספר פרטיים, לבתי ספר שהם באמת, עכשיו, העירייה שיש לה את המערכת שלה ויש לה את המטריה, המטריה השנייה, שזה בתי ספר פרטיים, שזה הכנסיות, של הכנסיות ובתי ספר שהם ממש, ממש טובים ויש את בתי ספר של הקבלני משנה, אנחנו קוראים להם, מוכר לא רשמי, כזה בית ספר, נמצא דבר, מוכר לא רשמי. השתי מטריות האלה, העירייה מעבירה 130 מיליון שקל בשנה, למה? כי הם מכסים את הבר ונותנים מענה, הם נותנים מענה לעירייה והמערכת כולה, פשוט לא לפתור העניין של המחסור בכיתות וכן הלאה. אבל זה לא הבעיה שלנו כבר בשנים האחרונות, זה לא הבעיה החינוך, בעניין החינוך שלנו. הבעיה היא ישראליזציה של התכנים במזרח ירושלים. על זה אנחנו היום רבים, על זה אנחנו מנהלים את המאבק. ועל הדרך כל מיני סוגיות שלא מאוד קשים, שאנחנו ממש לא יודעים לפעמים איך לפתור אותם. למשל, יש כל מיני מאבקי כוח שהם עם הממסד וכאלה שהם נגד הממסד ויש את
ועדי ההורים כאן באמצע, שהם מנסים כל הזמן להיות האנשים שרוצים פשוט לא לריב עם הממסד, ובנוסף גם לא להיות עם הרחוב. למה הרחוב כאן אומר את המילה שלו? יש בהרבה מקומות שהרחוב הוא מאוד חזק. הרחוב זאת אומרת, הכוונה ברחוב זה כל מיני ארגונים שהם שולטים בשטח. ומישהו, נגיד, יענו, תמיד העניין של אפילו שוקרים כאן למשל, אחי חמד, שתחיל לדבר על הניסיון שלו ומה שעבר, זה מאוד קשה פשוט להסביר את זה. במזרח ירושלים, אפילו שיש בחירות בתוך בתי ספר, ויש ועדי הורים, ויש איגודים וזה, אבל בין יום הלילה הדברים משתנים במערכות. למה? כי כל כוח רוצה למשוך, את ה... להיות הוא זה ששולט בבית ספר בכל מיני תחומים. אנחנו הקמנו ועד, איגוד, שהוא מכליל מתחתיו את 90% מהוועדים בתוך בתי ספר במזרח ירושלים. וזה שמייצג את ה... מייצג כל האיגודים, כל הוועדים. אנחנו כאיגוד ועדי הורים, אנחנו עובדים ממש פנים אל פנים, או בכל מיני סוגיות שהזכרנו, אם זה בתכנים ומול הממסד עצמו. זה מאוד קשה, אנחנו מתעלמים מאותנו, לא מעבירים לנו תקציבים, אנחנו לא מקבלים תקציבים, אנחנו תמיד הילדים הרעים בעיני המערכת, ולא מקבלים התייחסות הולמת, אלא אנחנו מקבלים את התייחסות, אנחנו באים ממקום כוח, כי אנחנו הכתובת פשוט הרשמית, למרות שהממסד מנסה להמצות כתובות שהן מתאימות לפוליטיקה שלו. וזה באופן כללי מה זה האיגוד ומה אנחנו עושים.